ערב טוב. ברוכים הבאים למפגש ההדגמה לכבוד השקת הגרסה החדשה של הספר דיגיטלי גמרא מקוונת. עם הפיתוח החדש מערכת המשימות גמרתון. וכן, ניתן עכשיו לרכוש גמרא מקוונת במכרז התוכן הדיגיטלי תשפ"ד. עוד כמה ימים, עד ה-20 לחודש. וגם ניתן לחפש את התוכניות שלנו בגפן. שמי מאיר פחלה, אני מנכ"ל של גמרא ברורה. ואנחנו מתחילים. אז מה יהיה לנו היום בערב? קודם כל אנחנו נסתכל מה זה גמרא מקוונת. גמרא מקוונת בעצם כוללת כלים ומאגרים לזיהוי ויצירת תרשימים של השקלא וטריא כבסיס להבנת תוכן הסוגיה. זה בעצם הסיפור של גמרא מקוונת, הדגש על שקלא וטריא. למה? כי מי ששולט בשקלא וטריא, שולט בלימוד גמרא. תכף נראה למה. אחרי זה אנחנו נסתכל על מערכת המשימות, הפיתוח החדש שלנו, גמרתון. בהתחלה אנחנו נסתכל מזווית ראייה מהמבט של התלמיד. אנחנו נראה את כל השלבים של כל גמרתון, איך הוא מגיש להערכה עצמית, הערכה אוטומטית, שזה חידוש ענק שהמורה לא צריך כל הזמן לבדוק ולתת ציון. איזה סוג טבלה ותוצאות מביאה הערכה אוטומטית, איך הוא שומר. וכמובן הדשבורד שיכול לעקוב אחרי המעקב אישי, ותוך כדי תשימו לב איך גישת המשחוק הופך כל שיעור למענה מרגש ומרתק, שזה מאתגר את התלמידים כל הזמן לעבור שלב, והוא מקנה שליטה ביומנויות פענוח השקלא וטריא. וכמובן מי ששולט בשקלא וטריא, זה מגביר את היכולת לימוד עצמאי בכל הגמרא. ולמורה גם כן, לתלמיד, סליחה, יש דשבורד למעקב להתקדמות אישית, הוא יראה איך הוא מתקדם בצורה ברורה, איזה גמרתונים הוא הצליח, איזה הוא סיים, איזה הוא לא סיים, איפה הוא נתקע, וזה בעצם נותן לו במבט אחד לראות איך הוא מתקדם כל הזמן. אחר כך אנחנו נעבור למבט של המורה. אנחנו נראה את המאגר של גמרתונים שאנחנו בעצם מספקים לכל המורים, ואנחנו גם כן נראה את המאגר אישי, הגמרתונים של המורה, הגמרתונים שלי, ואנחנו נצלול לתוך האורך, איך אני עורך גמרתון קיים מהמאגר או משלי, איך אני יוצר גמרתון חדש, בתוך האורך, איך אני בוחר קבצים או תיקייה מסוימת, איך אני כותב את ההוראות, איזה כפתורים אני רוצה שיהיו זמינים ואיזה לא, ויש גם את השלב של מסמך HTML, שאני יכול לבקש מהתלמידים לכתוב תשובות לשאלות שלי, ואז כמובן כשהם מגישים את זה, זה מגיע אליי וזה בלי הערכה אוטומטית. ואז יש את הדשבורד, שזה דבר נפלא, שכל מורה רואה את כל הקורס, את כל הכיתות שהוא מלמד, והוא רואה את ההתקדמות של כל התלמידים, איך הם מתקדמים, איך לא, וכו'. אז אנחנו עכשיו ישר ניכנס לעניין, מה זה באמת גמרא מקוונת. אז אנחנו נתחיל עם הסיפור של ששת ההישגים הנדרשים להוראת גמרא. ששת ההישגים, המסמך הזה מופיע באתר של הפיקוח של התושב"ע במיומנויות של גמרא. זה מסמך שאנחנו כתבנו יחד עם הפיקוח, אנחנו בגמרא ברורה, אנחנו מאוד גאים מזה שעכשיו כל ספרי הלימוד עכשיו צריכים ללמד על פי זה. ובתוך המסמך הזה כתוב שיש בעצם שישה הישגים. יסודות תורה שבעל פה, מושגי תוכן, אוצר מילים כרב היגוי, מבנה, פרשנות והסק, וערכים ורלוונטיות, אתם בטח מכירים. בתוך הנושא של
מבנה, הישג מספר 4, אנחנו רואים שבגמרא יש בעצם שני דברים. א', מה הגמרא אומרת? זאת אומרת, כל סוגיה מתייחסת לתכנים אחרים, אז היא אומרת משהו אחר. אין סוגיה שהיא זהה לשני, וכל הזמן מדבר על משהו אחר. אבל לעומת זאת, כולם יש להם במשותף את הגישה והמתודולוגיה, בעצם מה הגמרא עושה, זה משותף לכל הסוגיות. ומה שאנחנו, איך אנחנו קוראים לזה? קוראים לזה שקלא וטריא. והיינו הדיון במשא ומתן התלמודי, כפי שאמרנו בהתחלה, מי ששולט בשקלא וטריא, בעצם שולט בלימוד גמרא. לא אני אומר את זה, כל הספרים מדברים על זה, החל מקמפנטון, שמואל הנגיד וכולי. עכשיו, לגמרא היא בעצם יש 10 אפיוני שקלא וטריא, שאפשר, שהם מופיעים בעצם בהרכבים שונים, בסוגיות שונות על פי הצורך, בואו נראה אותם עכשיו. אז יש פה 10, פתיחה, השלמה, אחר כך שלושה סוגים של שאלה, שאלת בירור, קושיה וסתירה, דחייה, שני סוגים של תשובה, תשובה מבארת, ותשובה תוקימתא, סיוע ומסקנה. לא ניכנס לכולם עכשיו, אבל מה שאנחנו כן יודעים, שישנם מילות מפתח שמופיעים בתוך הגמרא, שברגע שאנחנו יודעים לזהות את מילות המפתח האלה, אנחנו יכולים גם כן לדעת איך לאפיין את הקטע הזה בתוך הגמרא. לדוגמה, כל פעם שאנחנו רואים את המילה מיטיבי, אנחנו יודעים שיש פה קושייה, ורימינו, יש פה סתירה. מה הייתה מה? שאלת בירור. דכתיב, סיוע. שמע מינה, מסקנה, וכולי וכולי, זה רק טעימה. ויש לנו כמובן בתוך גמרא מקוונת מילון שלם של מילות מפתח עם כל האפיונים המיוחסים לו. מה שבהישג מבנה יש בעצם מיומנות מרכזית, שמהמיומנות הזאת אנחנו יכולים לזהות את המבנה של השקלא וטריא של הסוגיה. קוראים לזה חק, שזה ראשי תיבות של חילוק, אפיון, קישור. קודם כל אנחנו נחלק את הסוגיה ליחידות בסיסיות על פי השקלא וטריא, ואחר כך אנחנו נאפיין את כל היחידות לאחת מעשרת האפיונים שעכשיו ראינו, אפיוני השקלא וטריא, שבעצם כל אפיון מתאר את התפקיד שלו בתוך הסוגיה. אנחנו נעזר כמובן, כמו שאמרנו, גם בחילוק וגם באפיון, במילות המפתח וגם בשמות החכמים, שיש לנו גם כן מאגר בתוך גמרא מקוונת לדבר הזה, ואנחנו אז נצטרך לקשר, כי הנושא של גמרא הוא שהוא לא בעצם רצף ליניארי, אלא הוא בא וחוזר, ואפשר בקלות ללכת לאיבוד. אז לכן לקשר את היחידות למבנה הלא ליניארי שלו, כך אנחנו נראה את התרשים של המבנה של השקלא וטריא, ועם זה יש לנו אפשרות להבין בצורה הרבה יותר מדויקת את התוכן של הסוגיה. עכשיו, תכף אנחנו נעשה את זה בעצמנו עם הגמרתונים שאנחנו עוד מעט נעבוד איתם, אבל פה ככה זה יראה בסוף. אם אני לוקח את הסוגיה של תפילת השחר, בצד ימין אנחנו רואים את הסוגיה כאשר זה מחולק ומאופיין ומקושר, ובצד שמאל אנחנו רואים את התרשים זרימה. אפשר גם כן לייבא את זה למסמך HTML, ואז פה אנחנו יכולים ליצור דברים בתוך הקמדטונים, שתלמידים מתבקשים לכתוב במילים שלהם את ההסברים שלהם, ואז הם מגישים את זה למורה, כמובן בלי הערכה אוטומטית, המורה צריך לקרוא, להעיר ולתת ציון. אז בעצם מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נצלול ישר לתוך קומדטונים, ולשם כך אני עכשיו אשתף אתכם עם המסך הזה.
בבקשה. אז הנה אנחנו נמצאים בתוך גמרא מקוונת, ואנחנו עכשיו, כפי שהבטחנו, אנחנו קודם כל נסתכל מהמבט של התלמיד, שזה הדשבורד שלי. והנה אני עכשיו רואה בגמרתונים שלי, ואחד מהגמרתונים שיש לי, ששיתפו אותי כבר, אני רואה שקוראים לזה תפילת השחר, יש לו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 שלבים, ואני יכול פשוט להתחיל לעבוד עליו כשאני לוחץ כאן, והנה עכשיו הוא אומר לי, מביא לי ישר את השלב הראשון, שלום וברוכים הבאים לגמרתון שיעזור לך להבין את הסוגיה בצורה ברורה יותר לשלב הראשון, נא לחלק את הסוגיה ליחידות שקל וטריא, כדאי לזכור שכפתורי מילות המפתח בשמות החכמים עשויים לעזור במשימה זו. טוב, תודה רבה. ועכשיו אני יכול להתחיל לעבוד. אז אני עכשיו לוחץ על חלוקה ואני מתחיל לחלק. עכשיו, קיבלתי הוראות שכדאי להסתכל על מילות מפתח ושמות החכמים. יפה. ואני יודע שאם אני לוחץ על אחד ממילות המפתח, הוא גם מסביר לי מה זה. הוא רימינו, אז אני יודע שזה סתירה. זה יעזור לי כשאני אגיע לשלב האפיון. אז כרגע אני עכשיו רוצה להמשיך עם הדבר הזה. קיטניה היא, זה מילות מפתח. אז אני עכשיו מחלק. ומה עוד, איבאילו הוא אני יכול לחלק, תשמה אני יכול לחלק, מייטיבי, בואו נראה איך אני מתקדם בינתיים, אז אני יכול להגיש, כשאני מגיש, אז יש פה הערכה עצמית, הערכה אוטומטית, שמסבר לי שבאת שלושת הראשונים עשיתי מאוד יפה, שניים באמצע עוד לא עשיתי, אחרי זה יש לי את אלה וכולי. אז אני צריך עכשיו לראות, אוקיי, מה אני אמור לעשות. אז בוא נאמר שכאן אני יכול, דניאל לוותיקין, דמר ויוחנן לוותיקין, היו גומרים אותה עם הנצח חמה וכולי אלמה, יש פה שינוי שפה, זה אחד משלושת הכללים שאיתם אני יודע שיש סיכוי טוב לעשות פה חלוקה, אז אני מחלק, וגם פה, אמר רבי יוחנן טעה אבל לא התפלל, ערבית נתפלל בשחרית 2, שחרית נתפלל במנחה 2, כולי יומה, שוב פעם יש פה את הנושא של שפה מעברית לארמית, מעבר כזה, ואז כנראה יש פה גם כן חלוקה. בואו נבדוק את עצמנו עכשיו, הגש יופי. אז עכשיו יש לי כבר מתוך אלה 8 מכונים ואני יכול להמשיך. אמר רבי יצחק, אמר רבי יוחנן, יש פה מנדם החדש, אמר רב אשי, תנו רבנן, למימרה, אשיה. בואו נבדוק את עצמנו. מגש. אחד לא עשיתי עדיין, לא בסדר. אוקיי, בואו נבדוק איזה. שמע מינה. בואו נראה אם זה עכשיו פתר את הבעיה. מגש. סיימתי את השלב בהצלחה, דדם, את כולם, עכשיו אני יכול לעבור לשלב הבא. אתם רואים פה את הנושא של המשחוק, שזה מאתגר אותי, אני יכול לעשות את זה בחברותה, יכול לעשות את זה לבד, גם המורה יכול לעשות את זה יחד עם התלמידים בכיתה, ועכשיו אני הולך לשלב הבא. והשלב הבא בעצם מבקש ממני עכשיו, לשלב הבא יש להפנין את כל היחידות שחילקת אל אחד מעשרת אפיוני השק לבטריה. אוקיי, אז בואו נפתח פה את האפיונים האלה, ואנחנו נתחיל. אז אנחנו אומרים שזה בעצם פתיחה. אורימינו זה סתירה,
אחרי הסתירה צריך להיות תוקימתא. חולי על מעד חצות, אני קורא לזה שאלת בירור, אבל בואו נעשה טעות, אני אקרא לזה דחייה, וכולי אמה, אז זה תשובה מבארת, בואו נגיש, ואכן הטעות נמצאת פה, זה לא היה נכון, אז עכשיו אני צריך לתקן את זה, לשאלת בירור, ואמור להיות עכשיו בסדר. אכן, סגור. אז אני עכשיו נעשה את זה מהר. איבה אלוהו שאלת בירור, תשובה מבארת, מיטיבי קושייה. אם לא הייתי בטוח, שוב אני יכול ללחוץ כאן, כי לא ביטלתי את הכפתורים האלה, ואם הייתי מבטל את הכפתורים האלה כמורה, לא הייתי יכול לעשות את זה, אבל פה זה עדיין נגיש. כן, זה קושייה. אחרי קושייה מגיע תשובה תוקימתא. די קנה מסיוע, שמע מינה, מסקנה. פנו רבנן, תאה ולא התפלל. אנחנו עכשיו נעזוב את זה, ונעבור הלאה למבט של המורה. אז אנחנו נסגור את זה, ואנחנו עכשיו נסתכל על הדשבורד של המורה. הדשבורד של המורה רואה, כן, שיש פה קורס כזה, כיתה כזאת, יש לי בכיתה 9 תלמידים, איזה יופי, יש אחד בחור בשם מאיר פחלר, אני, שכבר התחיל בשתיים, כל הכבוד לו, עוד לא התחיל בשתיים של הקמדטונים, אז הוא עכשיו רואה במבט את כל הכיתות שלו, בכל כיתה יכול לראות מי התלמידים, איזה גמרטונים יש לו, ואם הוא רוצה הוא יכול להסתכל גם כן בהצוגה של הגמרטונים, ואז הוא יראה לפי זה איזה תלמידים התחילו ואיזה תלמידים לי התחילו, כמה וכו'. ושוב ראינו שאם אני לוחץ על אחד מהם, אז אני רואה את ההתקדמות שלי, בגמרטונים, הנה אני רואה את הדבר הזה, תחילת השחר הגעתי כבר למספר 2, כל הכבוד, מה שעשינו עכשיו, וזה בעצם זהה לדשבורד שלי, שכל תלמיד ותלמיד יקבל. אנחנו נסגור את זה עכשיו, ואנחנו עכשיו נראה איך אני עורך את הגמרטונים שלי. אז אני עכשיו הולך לגמרטון, כמובן, בית ספר שרכש רק גמרא מקוונת לא יראה פה את הגמרטונים, וההפך, בית ספר שרכש את שניהם, אז יראה את שניהם. אז אני יכול עכשיו, יש לי בעצם שלוש אפשרויות. או שאני לוקח מהמאגר שאני כמורה הכחנתי כבר, אלה הם הגמרטונים שלי, או שאני עוד ללכת למאגר שגמרא בו הכינו בשבילכם, לכל תוכנית הלימודים, הם גנרים שאפשר לערוך אותם, או אני יכול ליצור אחד מחדש. אז בואו נתחיל. אני עכשיו הולך לגמרטונים שלי, ואני בוחר מסכת, ברכות, אני רוצה לראות איזה סוגיה, יש לי פה הרבה, תפילת השחר, ארוך. אז הנה, זה בדיוק מאוד דומה למה שעשיתי לפני זה, קוראים לזה תפילת השחר, השם שלו בעברית תפילת השחר, יש פה 1, 2, 3, 4, 5, 6 שלבים, ולכל שלב יש בעצם שני קבצים, קובץ אחד וקובץ שני. עכשיו, זה ככה זה עובד, שיש את הקובץ שהוא בעצם הגמרטון, ויש את ה, אפשר לומר, הקובץ תשובות. עכשיו, אם אני רוצה לראות, קודם כל, מה התלמיד יקבל, אז אני יכול לפתוח לצפייה, פותח לי חלון אחר, ואני רואה עכשיו, אכן, הנה ההוראות, ברוכים הבאים לגמרטון, שיעזור לך להבין את הסוגיה בצורה ברורה יותר, לשלב ראשון אני אחלק את הסוגיה, הנה מה שראינו לפני זה, יופי. עכשיו, אם אני רוצה לראות לאן הוא צריך לחתור, אז אני יכול ללחוץ כאן על העת,
והוא יפתח לי פה בעוד חלון את הקובץ שאני אמור להגיע אליו בסופו של דבר. הנה. אז זה בעצם כל החלוקות, וזה אמור להגיע מכאן לכאן. יפה. עכשיו, אם אני חושב שזה קשה מדי לתלמידים שלי, אני יכול לערוך, גם פה אני יכול לערוך, ולדוגמה, אני רוצה לחזור כאן, ואני רוצה שוב אני שוב הולך לראשון ואני רוצה לערוך את זה, ואני יכול להתחיל כבר לעשות כמה חלוקות, כי אני מאמין שאולי לכמה תלמידים לעשות את כל החלוקות מכלום, מאפס, יותר מדי. אז אני אעשה כמה מהם. ראינו לפני זה שיש כמה דברים שהם קשים במיוחד. לדוגמה, ששינוי שפה זה חלוקה. אז אני מחלק כבר בשביל התלמיד, וגם פה ראינו שכל יום זה כבר עוד פעם שינוי שפה, אז אני עוזר, וגם ראינו ששמע מינה, אולי זה היה קשה בשביל התלמיד, אז אני כבר עשיתי כמה. אם אני עושה פה עכשיו שמירה, אז כאשר אני אגיע לקונדטון שלי, אז התלמיד כבר כשהוא יפתח יקבל את זה כאשר יש כמה חלוקות שכבר נעשו, ואז המשימה של התלמיד יהיה קצת יותר קל כדי לסיים. יש פה מקום שאני כותב את כל ההוראות שלי, יש לי גם כן תבניות שאני יכול להשתמש בהן בשביל זה, ופה אני יכול כבר, כל פעם שאני עושה משהו אני משתף עם, או עם כיתה שלמה, הנה אני לוחץ, אז זה כבר עם כיתה אחת, ואם אני רוצה אני יכול לשתף גם כמין תלמידים בודדים. למה? למה זה חשוב? אני יכול לבחור לדוגמה, רננה ליבסון, למה? כי יכול להיות שאני במצב של, יש בתוך הכיתה כמה רמות של קושי, ואני רוצה לשתף משימה אחת על הסוגיה הזאת, יותר קשה בשביל אלה שאני מרגיש שהם יכולים להתמודד עם זה, בצורה מוצלחת, ויש תלמידים או תלמידות יותר חלשים, ואז אני ארצה לתת להם משימה פחות מאתגרת, ואז אני יכול לבחור למי אני נותן איזה משימה, אם אני רוצה. בטח שמת לב, פה בצד ימין, יש פה את הנושא של הכל או כלום, כפתורים זמנים, תכף נראה. אני עכשיו סוגר את זה, ואנחנו עכשיו נלך שוב פעם לדשבורד, ונראה, נלך לאורך, ושוב פעם הוא נותן לי אפשרויות. עכשיו אני רוצה לקחת מהמאגר, ואני בוכה מסכת, ברכות, ועכשיו אני רוצה לקחת, סליחה, בקמדטון, אני הולך למאגר של גמרטונים, אני הולך לברכות, ואני רוצה לבחור כבר את הסוגיה הבאה, תפילות אבות תקנום, אני יכול כבר לשתף את זה בלי לערוך, אני יכול למסור את זה מיד, אני יכול למסור את זה מיד לתלמידים שלי, או אם אני רוצה, אני יכול גם כן פשוט לראות את זה, אז אני יכול לערוך את זה ולראות מה אני משתף לפני שאני משתף, אז אני לוחץ כאן, והנה הוא מופיע, ושוב אנחנו רואים פה תפילות אבות תקנום, יש פה הוראות, ואם אני עכשיו הולך נגיד לשלב שניים, יש פה הוראות, כל הכבוד, לשלב הבא יש להפנין את כל הרקידות שחילקת לאחד מעשרת לפני שקל וטריה, בוא נצפה, ככה התלמיד יקבל, עם הוראות, כל הכבוד, הנה ההוראות, והנה הסוגיה, וכפי שראינו, אנחנו יכולים להתחיל לעבוד
אם אני אעשה בו מילות מפתח, איתמר, אנחנו יודעים שזה פתיחה, אז אנחנו נתחיל לאפיין. אז לדוגמה, פתיחה, תניה קבתי, סיוע, אז בואו נעשה, נגיש לראות איך אנחנו מתקדמים. אז יופי, אנחנו רואים פה שהאפיון הראשון הוא נכון, והאפיון השני לא נכון. אז אנחנו סוגרים וכולי וממשיכים. אז זה ככה אנחנו יכולים לעבוד מתוך המאגר שהמורים מקבלים סוגיות מכל תוכנית הלימודים, סוגיות גנריות, זאת אומרת מרתונים גנריים, שכל מורה יכול להחליט באיזה רמת קושי, יכול לערוך אותם או יכול לתת אותם כמות שהם, יכול להחליט אם זה טוב להכנה או לחזרה, או אפילו להשתמש בזה בתוך הכיתה, כאשר כל הכיתה ביחד, יחד עם המורה, מנסים לפענח את השקל ותראה של הסוגיה הזאת. אני סוגר, ואנחנו עכשיו נעשה איך אני עושה משהו, איך אני עורך ויוצר קומדתון, גמרתון חדש לחלוטין. עכשיו אני פותח, ואתם רואים פה, אין פה שום דבר. בינתיים. יש לי כמה דרכים לעשות את זה. קודם כל אני צריך לתת כותרת, נגיד נתן לזה כותרת, ונקרא לזה הכונס, סליחה, הכונס. אחד. נס, ועכשיו אני יכול או לבחור קובץ מתוך המנהל קבצים שלי, אבל יצרנו משהו אחר. אם אני יוצא תיקייה, שבתוך התיקייה אני יצרתי סדרה של קבצים שהם יכולים להיכנס לתוך הגמרתון הזה, ואני ממספר את כל הקבצים על פי מאחד וכולי, אז אני יכול במקום לעשות את זה שלב שלב, אני יכול לייבד כל התיקייה. בוא נראה, אני עכשיו הולך לתיקייה, ואני הולך למי סוגיות, הכונס, ואיזה קבצים יש לי פה? וואלה, איזה יופי, יש לי כל כך הרבה קבצים שאני יכול להשתמש בהם, אז אני עכשיו לוחץ על select, ותראו מה קורה, הוא מאכלס את הגמרתון שלי עם כל השלבים האלה, שכל שלב הוא חלק שלב אחר של הגמרתון. מה שעוד לא עשיתי, מה שאני עדיין צריך לעשות, זה לתת הוראות שאני יכול להשתמש בתבניות, אז זה לא אמור להיות כל כך קשה, והכי חשוב, לבחור איזה כפתורים אני רוצה להיות זמינים. נגיד לשלב הראשון, אני רק רוצה שיחלקו. אז אני לוחץ כאן ואני אומר חלוקות, חילוק, שלא יוכלו וגם בטל חלוקה. שלא יוכלו לאפיין ולא יוכלו לקשר, כי אני לא רוצה שיסתבכו. ואז אני נגיד אתן הוראות בעברית. שלום, ברוכים הבאים לגמרתון, שעזור לך להבין את סוגיה בצורה ברורה יותר. יופי, מצוין. ונשמור. נשמר, ועכשיו אני רוצה לראות איך זה נראה
אני פותח, והנה השלב הראשון של גמרתון חדש לחלוטין. הנה, יופי. אחת הסוגיות האהובות עליי. אמר רבי ישוע, ארבע דברים העושה אותן פטור מידי אדם וחיה בני שמיים. עכשיו ערב ראש השנה, חשוב שאנחנו נדע את הדברים האלה. וככה זה נראה בהתחלה. בואו נראה איך זה יכול להיראות בסוף. אני מגיע למספר 5. ונגיד 4. בואו נראה בינתיים מהו, מה הדבר הזה. אין הוראות כי לא שמתי. ופה הוא כנראה יבקש, אחרי שכבר עשיתי את החילוק והפיון והקישור, שאני אזהה את ה... עכשיו, אם אני לא בטוח, אני יכול לבדוק. בוא נראה מה הסוגיית השוואה, קובץ ההשוואה. אני עכשיו לוחץ כאן, ואני רואה שבקובץ הזה, שעכשיו נפתח, אני רואה ש... אכן, יופי, כל המקורות התנאים בנטוי וכל הפסוקים בשמן, אז זה מה שאני צריך לעשות. אז עכשיו, אם אני כאן, אז אני יודע שזה מה שאני צריך לעשות. למרות שעוד לא כתבתי את ההוראות, אבל זה מקור תנאי, וזה מקור, רק זה מקור תנאי. בואו נראה כשאני עושה הגשה. אז הוא אומר שמקורות התנאים עשיתי בינתיים 3 מתוך 15. אז יש לי עוד 12, עוד 12 שאני צריך לעשות. יופי. ככה אני יוצר עד שאני נותן הוראות לכולם, ואז אני יכול לבדוק עכשיו. יש פה גם כן, בואו נסגור, עוד, בואו נלך למספר 6. מספר 6, יש לי רק קובץ אחד, שזה קובץ HTML, ובואו נבדוק מה כתוב פה. וואו. עכשיו, מה שעשינו פה, שיש את כל הסוגיה שעשינו, שהיא כבר מחולקת בתתי חלוקה, בקומדת להג, ברייתא הראשונה, וכל דבר יש פה, הוא ממוספר, ויש לי פה למעלה, אם הייתי כותב, היה כתוב פה את ההוראות שלי, שאני צריך עכשיו לכתוב פה, במילים שלי, מה בעצם, מה קורה בכל שלב ושלב, במילים שלי. וכשאני מסיים, אני פשוט, יש פה כפתור להגיש, ואז אני יכול להגיש את זה למורה, הוא מקבל את זה בתוך הדשבורד של המורה, ונותן הערות ומעביר ציון. זה מה שקורה פה. אז עכשיו, אנחנו בעצם רואים שיש פה אפשרות קודם כל לראות את, בדשבורד של המורה את כל התלמידים בכל הכיתות. אני יכול לראות איזה גמרתונים הם קיבלו, על איזה התחילו, איזה עוד לא התחילו ואיזה סיימו. ואני יכול לבדוק לפי זה מי מתקשה ומי לא מתקשה. אני יכול ליצור באורך קומדתון חדש שאני מייצר, אני יכול לערוך קיים שאני מקבל או מגמרה מקוונת שבעצם שנותנים לי מאגר שלם של כל תוכנית הלימודים, ואז אני יכול לערוך אותם, לעשות אותם יותר קלים, יותר קשים וכולי, או אני יכול גם כן להיכנס למאגר של הקומדתונים, של גמרתונים שאני
כבר ערכתי וקיבלתי, ואני יכול לערוך אותם שוב ושוב, וכמובן לשתף או עם הכיתה או עם התלמידים שלי, ואז אני רואה את ההתקדמות בצורה ברורה ויפה אצל כולם. לכן, אנחנו עכשיו לקראת הסוף, ואני רוצה להודות לכם שהייתם איתנו. אנחנו מאוד ממליצים ומעודדים אתכם לדבר עם רכזי התושב"ע, רכזי התקשוב והמנהלים, שירכשו עבורכם במכרז התוכן הדיגיטלי תשפ"ד, שהוא פתוח עד ה-20 לחודש, עוד כמה ימים, את הספר הדיגיטלי גמרא מקוונת, עם הפיתוח החדש הנפלא הזה שעכשיו ראיתם, מערכת המשימות גמרתון. ולמה? כי זה באמת ישפר את חוויית ההוראה שלכם בצורה משמעותית, התלמידים שלכם ישלטו בשק לבטריה, יהיה להם יותר קל ללמוד גמרא, ולכן יהיה לכם יותר סיפוק כמורים לגמרא גם כן. אתם מוזמנים להיות איתי בקשר, כל שאלה ושאלה, ולכן מעכשיו אני אומר לכם ערב טוב, ותודה רבה.